כפר מעורב. יש מחלוקת חדה מאוד או חזקה מאוד, או לא איך לקרוא לזה, בין החוקרים. אני שמעתי את השיעור הזה מפי דוקטור חגי אמיצור מבית רימון, ועל משמרות הכהונה בגליל, אפשר לחלק את הדפים. עכשיו, דף אחד בעצם זה המצפים בגליל, והצד השני זה יישובי הכהנים, משמרות הכהונה. אפשר בבקשה לחלק. תחלקו את זה עם בעיה, לא יודע אם יש מספיק לכולם. במתופה, כן, אמרו, נכון, אמרו לי את זה היום, אבל חגי אומר שמצאו את הרשימה במרתף הכנסייה הפרנציסקנית בנצרת. לא הייתי שם. קיבלת יותר ממה שרציתי. אני לא יודע אם יש מספיק לכולם ואני מצטער, אבל... חבילת. לא צריכים להחזיר את זה גם. מופיע בדברי הימים א', פרק כ"ד. זה מופיע אצלכם בדף האחורי. פסוק ז', ויצא הגורל הראשון ליריב, לידעיה השני, לחרום השלישי, לסעורים הרביעי, למלכיה החמישי, למימין השישי, להקוץ השביעי, לאביה השמיני, לישוע התשיעי, לשכניהו העשירי, לאלישיב השתי עשר, ליקים 12, לחופה 13, לשבעיו 14, לבלגה 15, לאימר 16, לחזיר 17, להפיצץ 18, לפתחיה 19, ליחזקאל 20, ליכין 21, לגמול 22, לדליהו 23, למעזיהו 24. היו 24 משמרות כהונה, הם חילקו ביניהם את העבודה לפי שבועות השנה, ובחגים כולם באו לעבוד, זה היה התחלק לימים בכל המועד, כולם הגיעו לבית המקדש. הראשון. לבית המקדש הראשון וגם השני. דברי הימים. דברי הימים. גם בית המקדש השני, ועל זה המחלוקת בעצם בין החוקרים. יש מורה דרך בשם שבתאי שירן ממורשת, הוציא סיור בתשעה באב בעקבות משמרות הכהונה, וכבר אני מחבר אתכם לדף הבא שאני מחלק. קינה שחיבר רבי אלעזר הקליר או הקלירי במאה השישית שביעית בטבריה, קינה לתשעה באב על משמרות הכהונה. תכף אני אחזור לזה, שנייה. יש מחלוקת חזקה מאוד וגדולה, שבתאי שירן הוציא סיור. דוקטור מוטי אביעם, שחקר את יודפת, הוא היסטוריון וארכיאולוג במכללת כנרת, רשות העתיקות, קם, ואני פשוט ראיתי את הוויכוח בגוגל, אפשר כולם להיכנס ולראות, האם משמרות הכהונה עברו לגליל או לא עברו לגליל. אני חייב להביא את כל, מה שנקרא, את כל ההיבטים. עברו מתי? לא יודעים, לא יודעים, לא בטוח שהם עברו בכלל אחרי חורבן הבית. הראשון או השני? השני, השני. יש צומת חרסים הרי. נו, ו... שהוא שם הכהנים הרי. אז זהו, הם אומרים שלמשל, בכפר חנניה יש להם משמרת כהנים, כי הם עשו כלים שלא נטמעים, ידעו עם הכלים שלהם. בדיוק, זה מחלוקת בין החוקרים, עכשיו לא. הוא אומר שאולי כן הם עברו, אבל לא השמות היישובים האלו הם נכונים. זאת אומרת, הוא אומר, דוקטור מוטי, שהפסות הזה לא מפשטה. בסדר. זה נחמד, זה יפה, זה מתאים. העובדה היא שרוב שמות היישובים הערבים כן משמרים את השמות היהודים. ואז אני חוזר לכפר קאוקבס, אבו הליג'ה, שזה הכפר כוכבה, שמופיע... סליחה אם אני לא מבטא נכון, אני חלש מאוד בערבית, וכל אחד והתחום שלו, והוא משמר את הכפר כוכבה היהודי, שמופיע באחד הספרים של יוסף בן מתתיהו. מה זה אומר שהיה רצף התיישבותי או שהיה... היו, תראה, תהפכו את הדף, תהפכו את הדף. אני, סליחה אם אני עובר נושאים, אבל אני, זה כן קשור. זה המצפים שהוקמו בגליל בתחילת שנות ה-80. 79-80 התחילו להקים את המצפים. שוב, לידע כללי, אבטליון, שדיברנו עליו שנגיע אליו ולא נגיע אליו היום, כי יש בעיה עם הבית הבד, יש שם בית בד מאוד טוב, הוא היישוב הצעיר ביותר, הוא קם ב-87. אבל באופן כללי, זה היישובים, חלקם
משמרים שמות של משמרת כהנים, ותודה לוועדת השמות שמאוד מקפידה על זה, אבל שומעתי שכניה, משמרת הכהנים קראו לה שכניהו. היא בכלל לא ישבה פה, לצערנו הרב, היא ישבה בכפר קבול, שנמצא פה מלמטה. אז שוב, חבר'ה, זה לא בדיוק, זה לא מדע מדויק, זה לא פיזיקה, זה לא מתמטיקה, אבל כל החוקרים הזאת, זה הדיון בין החוקרים. לנו זה טוב, אנחנו יהודים, באים לפה לחוות את הארץ, ולכן אני חושב שכן, יש מין כן חשיבות לדבר על זה. שוב, כל אחד יעשה את השיקול שלו, כן? העובדה היא שכל הממצאים שנמצאים פה, למשל ביוטפת, כן גילו חיים יהודים, כן? כמו בגמלה, יש חיים יהודים. אם זה היה משמרת כהנים או לא, אפשר להתווכח על זה. יש מחלוקת האם הכהנים עברו לצפון או לא, ברחו מהרומאים. יש חוקרים שאומרים שהם שמרו על הנשים שלהם ועל הבנות, שלא יתאמו, שלא יהיה להם בעיה להמשך השלשלת ולהמשך עבודה עם יקום בית המקדש. לכן הם כן ברחו לצפון מהרומאים ששלטו אז בירושלים. אבל שוב, מחלוקת, קטונתי. אני אחזור לתוכנית המצפים. המצפים הוקמו בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80. אריאל שרון גם. לא, דווקא לא יודע אם זה אריאל שרון. אריאל שרון זה תוכנית הכוכבים יותר. כמו שגם המצפים, אני לא ראיתי את זה. בעצם הוקמו משתי דברים, גם לתפוס אדמות וגם לדאוג לבני מושבים שגרים בצפון, שלא היה להם, לא היה כמו היום, לא היו הרחבות כמו היום, שבעצם יגורו ליד ההורים ואז בנו להם מצפים. האמת זה העיקר זה תפיסת השטח. אני מחזיר אתכם פה, אם מישהו יודע, להן ההתיישבותי של שנות ה-30 ושנות ה-40, שבעצם רצו להקים יישובים, גם חומה ומגדל, 11 נקודות בנגב, בעצם לקבוע מי ששולט. והעין בעצם באמת דילג על אצבע, על גליל התחתון. בגליל התחתון לא היו יישובים. היה יישובים חניתה, אילון, מצובה, זה חומה ומגדל, אחרי זה קם יישוב יחיעם וכו' וכו'. הערים הראשונות שהתחילו להגיע בשנות ה-60, כרמיאל וקצת מצפי כמו זרעית, שטולה ונטועה, זה מבצע סוס, זה תחילת שנות ה-60, זה רענן וייץ ויוסף וייץ יחד עם לוי אשכול. זה תחילת ההתיישבות, שלומי, כן, בסדר, אני לא נכנס לכל היישובים, זה תחילת ההתיישבות בגליל, קצת יותר לכיוון גם צפון, פחות פה, ופה בעצם אני חושב שהנושא הזה, אני לא ראיתי, זה המסקנה שלי, אחרי יום האדמה, ב-76, כנראה זה גרם לאיזה סוג של טלטלה בממשלה, שהבינו שצריך ליישב את הגליל באזור הזה, שהוא בעצם נטוש מיהודים. סליחה. כן. יישוב מרות. מרות, כן, ליד חצור הגלילית. כן, הוא לא קטגוריה הזאת. הוא קטגוריה של משמרת כהונה. כן, לא חצור הגלילית, חצור. חצור, כן, אוקיי. לא, חצור הגלילית שמה, מרות? חצור הגלילית, מרות הייתי שמה. מרות זה ליד מול איילת השחר, מול איילת השחר. כן, כן, חצור הגלילית, נכון. חצור, מרות, כן. נכון, מרות. יש שם אימון של גולני, הפעם של סיירת גולני. נכון, נכון. כן, זה גם יישוב כהנים. לידע כללי, זה הקו של היהדות. כמי מזרח, פחות או יותר, אתה רואה את הכפר יהודיה, סליחה, דבורה, ג'ילבון, כפר יהודי, כן? זה הקו של היישוב היהודי. דיברתי על זה גם בבוקר עם מורה דרך, שמי מזרח לזה זה כבר היה פגני, לא היה יהודי. זה קו ישראל של אז. קציה. אריאל שרון הקים את יישובי הכוכבים, בעצם מה שנקרא לסגור את הקו הירוק, אפשר להגיד לסמן אותו או לא לסמן אותו, אני לא נכנס לזה, אז זה חריש, קציר, צורן, בת חפר, כוכב יאיר, כן, כוכב יאיר, צור יגאל, מתן אם אני לא טועה בהמשך. נכון, כן, כן. עכשיו עוד משהו אחד לחלוקה, דיברנו על זה גם דף שהכנתי שמצד אחד, סליחה, זה דברי הימים, אולי הייתי לחלק אותו קודם, ומהצד השני, הקינה של... כן, אפשר לחלק פה, של רבי אלעזר הקלירי מטבריה, שבעצם, זה לא חשוב, הוא בעצם, בקינה שלו, הכניס את כל שמות יישובי משמרות הכהונה. ובכל זאת, הוא חי בתקופה הביזנטית, או תחילת תקופה המוסלמית בארץ ישראל, בסוף תקופת התנאים, התלמוד נחתם
הבבלי ב-500, הירושלמי ב-400, הוא לא תנה, זה מחלוקת אם הוא תנה או לא, לא חשוב, אבל הוא בטח קרוב אליהם יותר מה שאנחנו קרובים אליו, אז יכול שהוא ידע יותר טוב מאיתנו, או שאולי גם גילה את זה בכנסייה, מי יודע. כן, בבקשה. איפה עמק ישראל? עמק ישראל, ככה. כמה רכסים בעצם? מישהו רוצה? מה זה 22? לא ספרתי. יכול להיות, כן, לא ספרתי. חילקתי שתי דפים, צריך להיות 24 משמרות. חילקתי עוד דף פה עם האגב עם ה... טוב, עם 24. ז'אבו מצא מערת בלגה בצומת המשטרה הבריטית. לא, יכול להיות שגם משמרות העירו לי פה מישהו שז'אבו ארליך קטונתי לידו, מצא את מערת בלגה באזור צומת המשטרה הבריטית בין אופרה לשילו. יכול להיות שמשמרות הכהונה בזמן בית המקדש, כמובן שגרו אולי הרבה יותר קרוב לירושלים, שוב, יש גם על זה מחלוקות, ויכול להיות שוב אמרתי, הם ברחו מירושלים כי הם שמרו על טהרת הנשים שלהם. שמעתי את זה גם, כל אחד יעשה את המחשבות שלו, יחשוב מה שהוא רוצה. אני מנסה להביא את כל ההיבטים של החוקרים, אני לא יודע אם אני יכול להביא את כולם, אבל אני משתדל. קראתי אתמול עוד מאמר על יוטפת שזה דוקטור, יש לי את זה באוטו, וכבר תקפו אותו מכל הצדדים והכיוונים. לא מאמר מהיום, זאת אומרת, החוקרים גם לא יודעים מה להחליט, אבל איך אנחנו אוהבים היום לתקוף, יותר קל לתקוף. זה לא מדע מדויק. זה לא מדע מדויק. עכשיו, במסגרת ההכנה שלי ל... תצפית מהר שכניה, פה מתחתנו יש מערת שכניה, מערת נטיפים, היום היא סגורה בגלל הטרפים לחודשי החורף, מערת נטיפים, ובכניסה למערה יש מצבה לזכר שומר יהודי, ישראל בן זאב לויפר, היה שומר השדות של, אז קראו לזה עמק זבולון, נשאיר את זה עמק זבולון, ניתן לו את הכבוד, הבחור הזה הוא בן יסוד המעלה, גדל, עבר לחפש עבודה בפתח תקווה, התחתן, ונולדו לו שתי ילדים עם אותו זאב ושושנה ועבר לגור עם משפחתו בקריית ביאליק של היום והיה שומר השדות של האזור וחלק מהשומרים היו ערבים או בדואים ויום אחד הערבים ביקש ממנו את הסוסה ואמר לו אני מחזיר לך אותה מחר והוא מחכה עוד יום, עברו יומיים והסוסה לא חזרה הוא אומר לאשתו אני הולך לחפש את הסוסה הסוסה זה כמו רכב, רכב לא מלווים, נכון? אז הלך לחפש את הסוסה, ובאזור צור שלום של היום בשדות תפסו אותו, יש שם גם מעל בדואי, תפסו אותו ארבע בדואי ורצחו אותו והוא נעלם, לא נמצא הגופה והבן שלו זאב, אחרי כמה, אני לא יודע איפה, זאת אומרת, אני לא מצאתי את זה, מי שיכול לעזור אני מזמין את כולכם לקרוא על זה לחפש סליחה, אני אגיד את זה, הוא נהרג ב-1938, נעלם ב-1938 נמצא ב-1990 וגיור הזייד, בגלל סיפור אחר, אז אני אשמור את זה לסיור של בית שערים. אתה נקמה את הדם של המחוסר. כן, אז הוא פנה אליו ולעזור לו, כי היה לו קשרים טובים עם הבדואים לחפש את הגופה. לא כתוב לי, ולא מצאתי בשום מקום באיזה שנים הם חיפשו את הגופה הזאת, אבל כנראה גילו שהערבים קראו למערה ביר היהודי, הבור של היהודים, ואז, אני לא יודע אם זה גיור הזייד עצמו הלך לחפש פה במערה, מצאו עצמות במערה בשנת 1990 וגילו, כן, עשו, כן, כבר DNA, זה בית היו העצמות של ה... אשתי עובדת, המשפחה הזאת יכולה לברר לנו פרטים. בבקשה, אתה רואה ככה, אתה רואה, מפרים ו... אני אמרתי, זה ווין מין. בבקשה. פריה הדדית. אז תמיד, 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 ובכיף, אין שום בעיה. ואחרי 52 שנה הובא לקבר ישראל ליד אשתו פתח תקווה. כשקראתי על זה, חבר'ה, אני גם עכשיו, אני קצת, באמת שאני רועד. ההיסטוריה לא משתנה, ההיסטוריה לא משתנה. ואפשר, אנחנו צריכים ללמוד ממנה, אבל לא לומדים. אולי זה טוב שליהודים לא לומדים. זה הדבר היחיד שנשאר קבוע. אז בקיצור, למה אני יכול לשייך את זה ליוטפת? אני יכול לקפוץ ליוטפת, גם ביוטפת בעצם, הרומאים לא נתנו לקבור את הגופות. לא נתנו לקבור את הגופות. אחרי שהם עזבו את התל וחריבו את העיר, יהודים מהאזור הגיעו וזרקו את כל הגופות בתוך המערה, אנחנו נגיע למערה הזאת ביוטפת. אז זה כבר חיבור. ועוד חיבור נוסף, פריצת כלא עכו, נהרגו 11 או 13, כבר לא זוכר, חיילים, אנשי אצ"ל ולח"י, ואנשים הבריטים,
פונים למוסדות היישוב, בואו תקברו הגופות אצלנו, הם לא משלנו, אנחנו לא נוגעים בהם. כמובן שחברי האצל לא יבואו ולידו זה שלנו, כי יעצרו אותם. אז הגופות נשארו בעצם בחצר התחנה, עד שאחרי כמה ימים קמו אנשי שבי ציון, הצדיקים, היקים, היחידים, ראיתי שם כמה פעמים. וזה שמעתי לפני חודש עם חגי המצור, היינו סיור אקו יהודית, סיור של מורה דרך, לומדים כל הזמן, ולא ידענו למה בשבי ציון יש בית קברות שקבורים שם לוחמי האצ"ל ולח"י, לא ידענו את התשובה. אז הוא חידש לי את זה שגם פה לא רצו לקבור את הגופות שלהם, לצערנו הרב, מקווה שלא נגיע לזה היום. דבר קבוע, כי גם במלחמת השחרור, את רוב הפורשים קברו בתל אביב, בנחלת יצחק, ולא בבתי קברות, בסמוך למקום נפילתם. כן, כן, אני מקווה שהיום כבר לא נגיע. קוברים בשבי ציון? שם היה קרינות ציון. לא, קברו אותם בשבי ציון. בשבי ציון. לא, אבל דיברת על הלחי ועצל שקוברים. לא, אז קברו, יש שם 13 קברים. אוקיי. לא ידעו למה, של אותם אלה שנפלו ב... כן, הפורשים, כאילו. אף אחד לא רצה להתעסק איתם. זה ישר לסיור של אקו, אנחנו נעשה סיור. אני כבר מערב, אבל אני פשוט מנסה לחבר, להבין שהכל מחובר. אני לוקח תלמידים, למה חשוב לי לקחת תלמידים? אני לוקח תלמידים, נוסע איתם לאורך רכבת העמק, אני צועק להם באוטובוס. ילדים, אתם חלק מההיסטוריה של עם ישראל, אנחנו לא יודעים את זה, או לא מרגישים את זה. אבל הארץ ממשיכה להיבנות, אנחנו עדיין חלק מהשרשרת הגדולה הזאתי בעצם, ובמרוץ המטורף של הזמן, של הריצה, יום שישי חלות, בנקים, עניינים, לא חשוב, אנחנו שוכחים, אבל אנחנו עדיין חלק מההיסטוריה, ואי אפשר לברוח מזה. לשמחתנו, לצערנו, איזה... מה? זה נותן משמעות לחיים. כן, זה נותן משמעות, נכון. כן, שאלות, בבקשה, הערות. צור שלום, קשה, זה הבתים הכי קיצוניים הלבנים. זה האזור של צור שלום. זה קריאת ים. זה שם, שם. קשה לי להגיד, זה מאוד קשה לפה להגיד. זה ברור, אני אומר שקריאת ים, קריאת שמוצקין או קריאת שמואל, השכונה של חיפה, אז רחוב אחד אם אתה מעביר את הירגל לפה, זה שכונה. זה לא, אין נפרדים, זה לא, זה כמו חולון בת ים היום. יפו, חולון. תגיד לי, המערה הזאת פתוחה בקיץ אמרת? פתוחה בקיץ, כן. איפה היא? איפה היא? כמעט המצפים, לא ראיתי את מצפי נטופה, זה לא נחשב. נטופה, זהו, שזה, מה נשארתי לו? קודם כל לא שייך למועצה האזורית משגב, אבל זה אכפת לי. זה גליל תחתון. אני מקבל כסף במועצה הזאת, סתם, סתם. יש עוד מצפים. יכול להיות שהמפה הזאת שצילמו לי, לא אני צילמתי, היא קצת יותר ישנה. יש עוד מצפים, ודאי, ודאי, בית רימון, אבל יותר מאוחר קצת. בית רימון גם לא מופיע. ההתמקדות פה גם יותר על הגליל התחתון שאנחנו נמצאים פה, גוש שגב, כי עד שתראו שגוש שגב פולש לגליל העליון, זאת אומרת היישובים קישור, פלך, תובל, שנמצאים בעצם מעבר לבקעת בית הכרם, שהכין למועצה אזורית משגב. שם עובר הגבול וזה הופך למועצה אזורית, לא זוכר את השם שלה כבר. מעלה יוסף. לא, לא, מעלה יוסף, החלוץ, יש שם מטה אשר, כן. יש פה יישובים גם יותר חדשים, כן. יש את לבון. כן, נכון, הם התחילו לא בתור יישוב. זה התחיל בתוך איזה כפר, נכון, יש שם הר חלוץ למשל, אולי היה יישוב. הוא היה איזה בית ספר והפכו אותו ליישוב. נכון. מאיפה בשביל המערה? מפה? יש פה שביל, כן. או מפה או מהכניסה למורשת, יש שביל מסומן. יש מפה צירות שבילים. אפשר גם מפה לרדת, אני לא הייתי שם עוד אף פעם עם תלמידים. היא פתוחה לביקורים? נוכל לא בחודשי החורף, עד נובמבר התעלפים מקננים. עד ה-31 במרץ, אז נכון, בדף ש... ואז אפשר לבוא ואיזה? תראה, גם בין הבדואים, אני לא יודע איזה כפרים מופיעים פה, אני לא זוכר אותם בעל פה. למשל, ניקח את הכפר סלמה שבנחל צלמון, אחד החללים, או שני החללים, שלושה החללים שבעצם נחטפו בהר דוב, אחד זה הגשש מסלמה. גם ביניהם, זה תלוי מי שולט בכפר, איזה חמולה שולטת בכפר. ניקח דוגמא את שיבלי, שיבלי יש גם, ערבל שיבלי פה בהר תבור שהם הולכים לצבא, ולפני מלחמת השחרור היה עוד, חלק מהשבט עבר ללבנון, זאת אומרת הוא לא קיבל את מרות, לא כל השבט קיבל את מרות השלטון ולכן עבר לעבר הירדן, ומי שרצה להישאר פה נשאר.
גם פה בין שבטי הבדואים, חלקם הולכים לצבא, חלקם פחות. אני חושב שזה מה שהמועצה הדורית רצתה לעשות, שבאיה שהכניס אותם למתווה שלה, אז היא גם שולטת על השטחים, ולכן הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים, ופה לא משתלטים על השטחים. אני לא יודע, שוב, להגיד לך ב-100%? לא. לא יכול להגיד לך ב-100%. אני יכול להזכיר שאם מדברים קצת על בדואים, אז למדתי בקורס מורה דרך בדואים מבית זרזיר ומוחמד, ומוסה, סליחה, והבחור הזה, אבא שלי נפטר לפני שנה וחצי, בלג בעומר הלוויה, זה היה מוצאי שבת, לך תשיג אוטובוס הלוויה. התקשרתי, יש לו חברת אוטובוסים, מוסה פור יום, אמרתי, מוסה, תעשה לי טובה, תשיג לי אוטובוס. הוא אומר לי, אין לי אוטובוסים, כל האוטובוסים שלי בבני ברק. בבני ברק מירון, אין אוטובוסים. יש לי מיניבוס קטן ליד הבית, אני אבוא איתו. אני חולה, אבל אני אבוא איתו. הוא בא איתו לסל, לא יספיק לכולם, לא חשוב. ועד היום הוא לא רוצה לקבל מיני כסף. יש להם לפעמים את התכונה הזאת. לא, קודם כל תמיד אומר, חבר טוב, נבחן בעת צרה. זה נכון. וקודם כל, דבר שני, לידע כללי, לפני חודש וחצי, שכל המלגן בארץ, היה שם הפגנה, ביחס, הם ארגנו את ההפגנה, לא היהודים באזור, הבדואים של בית זרזיר ארגנו הפגנה בעד המדינה. להגיד לך שהם לא גנבים, גם אצלנו אין גנבים, אצלנו אין רוצחים, מה אני אגיד לך? בוא נעשה, בוא נעשה. תראה, זה קשה לחיות איתם, אבל גם אי אפשר, תראה מה הולך היום בצבא, דרוזים וכמה דרוזים ומה לעשות, תשמע. אני חושב שגם הם עוברים איזה תהליך, אני חושב, עכשיו, צריך גם אצלם לעשות הבחנה בין ההנהגה, זה מאוד דומה לחרדים, שתדעו, ההנהגה לבין האנשים. ההנהגה לא תמיד הולכת ראש אחד עם האנשים, גם אצל החרדים זה ככה. ברובם, לא, שוב, לא נכנס לפה. זה טיעון. כן, בסדר, לא חשוב, אני אומר את זה בתור דוגמה. שההנהגה קיצונית. ההנהגה יותר קיצונית, והעם רוצה, תראה מה קרה בנצרת, שהוא הגיע איימן עודה וראש העיר זרק אותו. עכשיו אני באקו, אני אומר לכם באקו, שקט ודממה, כי הם זוכרים מה קרה להם במהומות האחרונות, שהיה שביטה והם הפסידו כסף, ואקו באמת מלאה. זה. עכשיו, אני מביא שם כבר 3 פעמים בשבועות האחרונים, רצוף ילדים, תלמידים, יום חמישי, יום שישי, ואחרי זה יום רביעי לסיור בר מצווה, הילדים נכנסים לחרדה. גדולה מאוד. ואני מנסה להסביר להם, חבר'ה שקט, אבל זה לא יעזור, זה חלק מה... גודלים באווירה. כן, גדלים באווירה כזאת. כן, אבל... והתקשורת משפיעה. היא מאוד דומיננטית. אני חייב, שוב, אני לא רוצה לגלוש יותר מדי, אבל אנחנו המדרשה, אני חושב, היחידה היום בארץ, שמחזיקה מדריכים דרוזים, סליחה, ומדריך דרוזי אחד שלנו הוא הצלשניק הכי מאותר של משמר הגבול, מבית ג'אן, מוחמד חרב, אדם חרב. אז דברים בגו, חבר'ה, אני... אני עושה פרדה מוחלטת. כן, אני יודע שזה לא ערבים. אני אומר, תביאו, אני מביא דוגמה כמה שהם בעצם עוזרים לנו. המצב הזה הוא לא, הוא בעייתי. בסדר, הם צריכים להשלים את קיומנו, אנחנו צריכים להשלים את קיומם בעצם, סליחה? זה להרצאה באולם, לא בשטח. כן, כן. נחפת. ביקשו ממני להזכיר, אני ממרכז סיור ולימוד גליל, בקיצור, מדרשת אקו, על שמו של סרן מרחביה... אוי, שכח. עמיחי. עמיחי מרחביה, נפל במלחמת לבנון השנייה בבינג'בל. ותלמיד הישיבה, המדרשה שייכת לישיבה. זה עמותה, מלכר כמובן, ללא עמותת כוונות רבע וכולי. איזה ישיבה? ישיבת ההסדר באקו. ישיבת בת של ישיבת ההסדר במעלה. אוקיי, האמת, אני מתוודה, זה פעם ראשונה שאני מדריך ביוטפת קבוצה. והסיבה העיקרית, כי לא הגיעו לפה לטייל, כי כל מה שאתם רואים את השביל המסודר והאבנים וחיצים, זה בערך מהחצי שנה האחרונה, פלוס מינוס. ולכן זה פשוט נכנסנו את זה, זה אחד הסיבות שגם באנו לפה. שבעצם להראות ולחדש, זה נהיה גן לאומי. הוא היה גן לאומי, אבל לא מסודר. יש אבן אחת ישנה מאוד, שמוקדשת, היא הייתה גם כאן קודם. מאז ומתמיד. קודם כל, אני חייב לכם הסבר קטן. אבו קואקו אבו הליג'ה. מה זה אבו הליג'ה? היג'ה בערבית זה פטה. זה גיבור ערבי בצבא של סלאח א-דין, שהיה עושה פשיטות פטה עם קבוצה קטנה של חיילים על הצבא הצלבני. הוא קבור שם ב... מה ש... קאוקה בן היג' אבו היג' והוא קבור שם, ממש ראיתם שם מכוניות חונות גם באים כאן ביום שישי להתפלל. יש טוענים שנשים לא עולות לקבר, שנשים הוא כן עוזר להפרות את הנשים, להכניס אותם להיריון, אני לא נכנס לזה כרגע, אבל בקרוב, השם זה
חשוב פה. באיזה תקופה הייתה זה היה? במאה ה-12. 12 לספירה. לקראת סיום, בטח. קו כאן נחיתין 1187. זאת אומרת, הוא לא סתם טרוריסט, הוא היה חלק מה... מהמקום הגדולה. כן, טוב. עוד הערה באלף ועין, זה מושב יוטפת, שהוא כן הוקם, היישוב היחידי שהוקם מתחילת שנות ה-60 בגוש שגב, הוא היה יחידי, בודד מאוד, עד שנות ה-80, הוקם... מה? לא, לא טירונים, לא. הוקם על ידי יוצאי, תלמידי בית הספר הריאלי, הבוגרים של בית הספר הריאלי, היה להם מורה בשם יוסף שכטר, שהיה לו איזו שיטת חינוך מיוחדת, והוא לא נכנס לזה כרגע, אני לא מבין בזה, קראתי ואני לא הבנתי, כאילו זה יותר מדי מסובך בשבילי, והיום זה כבר לא קיים, יש להם בית ספר מיוחד היום, החינוך הוא מיוחד, אבל השכטריסטים לא יודעים כבר פה. הפרופוסופיה כאלה? מה? כן, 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 קראו להם השכטריסטים. יש להם גם חיי קהילה מאוד יפים שיש בת בר מצווה. אני לא יודע אם זה היום, גם היום? כן, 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 יש שם משפחה שם, כל הקהילה יחד, זה פסל רפורמי, חוגגים, כולם משכינים את הכיפוד. יש חוזר בתשובה אחד שם, אני יודע. חבר שלך שלי בודד מאוד, כן, טוב. היהודי. זה, לא, זה מורשת, זה הכל מורשת. זה, דיברנו על התיישבות בלתי חוקית בעליל. זה, פה, ההתיישבות הבדואית פה, אני לא יודע. כן, דיברתי פה... רגע, הצבעת על מורשת? כן, איפה? מורשת היא פה מאחור. לא, זה יוטפת. זה יוטפת, מורשת לא רואים אותה. כן, כן. טוב, ממנינו הר השאבי, ומסבלנו מתחיל הרכס של הר האחים, לכיוון הר הריד והאבטליון. שהם בעצם השמות שלהם קשורים מאוד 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 ליוטפת. הזכרתי מקודם את הארכיאולוג וההיסטוריון דוקטור מוטי עניאם. אביאם, סליחה. שבעצם הוא חקר את היוטפת לראשונה בסביבות 1990. התל התגלה ב-1847, התחיל חקירות, אבל רציני ב-1990. ולמה אני מזכיר אותו? כי הוא טוען, אני לא יודע אם להגיד טוען, אנחנו רגילים כולם ללכת למצדה, כן? לפני קום המדינה, מצדה, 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 השבעות, בר מצוות, מצדה, מצדה, מצדה. אבל במצדה לא היה קרב גבורה. לא היה קרב, ישבו שם סיקירים, קיצוניים, יהודים, שאפילו תקפו את היהודים בעין גדי ושדדו מהם את שמן האפרסמון ואת הכספים ורצחו. כן. אז, ולא היה קרב, הם התאבדו, שזה גם אנטי-יהודי. אז איזה קרב היה? ביוטפת. אתה לא יכול לעשות את זה. אבל איך תקשיבו לי אם אני לא אעשה את זה? אני שומר את המיתוס, אה? תקשיבי לי. אני לוקח קבוצות לשביל אלי כהן. איך אני אסיים את שביל אלי כהן? אז הסופר שכתב, העיתונאי, אלי סגב, מי קראו לו? סגב, לא שם אותי. סגב, לא? תום סגב. לא, תום סגב, לא חשוב. עיתונאי של מעריב, הוא מספר שהוא בא הביתה בתור ילד, ומספר שהיום לימדו אותו בבית ספר שטרומפלדור נהרג, והמשפט האחרון שהוא אמר, טוב למות בעד ארצנו. ואבא שלו אומר לו, סליחה, אני הייתי עם טרומפלדור, הייתי בתל חי, והוא לא אמר את המשפט הזה. ואז הוא חזר לכיתה, וזה שוב, חבר'ה, אני לא ממציא, זה הכל כתוב, אתם יכולים לקרוא את זה. ואז הוא אומר למה, אבל אבא שלי אמר שטרומפלדור לא אמר, תגיד לאבא שלך שהוא כן אמר, וזה מיתוס, ואז זה לא מתווכחים. אבל איך אני אתן עניין ליוטפת שהיא משעממת? יוטפת היא משעממת. אבל גם ביוטפת, לא יודע, היה קרב גבורה, היה קרב מגננה של 47 ימים. שזה המון. זה המון. איך? האיראנים השפילו את האמריקאים. 2,000 יהודים, 60,000 רומאים. ולכן הוא גם, החוקר הזה, מוטי, שהוא בעצם ניצולי חטיבה 188 במלחמת יום הכיפורים, עושה השוואה בין חטיבה 7 לחטיבה 188. כאילו חטיבה 188 לא נלחמה במלחמת יום הכיפורים, רק חטיבה 7, עמק הבכה. למה לא מפורסמת? כי כל שדרת הפיקוד נהרגה. הם נהרגו שם, אבל לא היה מי שיהיה יחצן. לא היו יחצנים. היום הוא כבר כתב ספר, קרב הבלימה, ותל סאקי, וכולם מגיעים לתל סאקי, ותאמין לי שתל סאקי יותר מעניין מאנדרטת עמק הבכה. אתה מכניס ילדים לבונקר, אומר להם לשתוק 5 דקות, הם לא יכולים. ואנשים ב-30 שעות ישבו שם בבונקר קטן, זה לא אותו בונקר. אבל שוב, זה אותו דבר. מיתוס או אתוס, לא חשוב איך לקרוא לזה. כולם מצדה, מצדה, מצדה. שמצדה זה... הכל אנטי-יהודי שם. אבל לא נכנעו.
גם לא נכנעו, גם פה לא נכנעו, בעצם, נכון? זה הצד השווה, זה, אבל פה... מה? למה אנטי-יהודי? התאבדות זה אנטי-יהודי, רצח זה אנטי-יהודי, הם רצחו, הם היו אנשים קיצוניים, הם רצחו את אנשי עין גדי. אוקיי. הם מתו על קידוש השם. איזה השם? אין איזה מצווה להיכנע. אוקיי, בסדר, נו. אתה את שלך עשית, הצלחת. הערכת את כולם. עכשיו אני הולך 90 או 180 מעלות, ואני חייב לשנות את הנושא שיותר מעניין. ויש פה בחור שהוא איש קקל, יערן, והוא מספר לי שאחרי שקלו פה עלונים, אתם רואים חורשת עלונים חדשה, חמש שנים, ופה יש אפילו אמר חורשת ארזים קטנה. למה אני עוצר? כי היום, שוב, אני קורא לזה גם היסטוריה, היום דיברו בחדשות שהקקל נותנת, מפסיקה לנטוע ונותנת היער להתפתח לבד, חוץ מאשר עקירות עצים וכל נקודתי וכו' וכו'. אני גם יוצא עם תלמידים לעבודה, כמו זה עבודה, עבודה מונעת, כאילו ביערות, חותכים את השיחים וכו' וכו' וכו'. כן, עושים, כן, עוזרים ליערנים. סליחה, אני יכולה לומר משהו? כן. לגבי קקל, אם בבקשה, כן, תמיד. אני זוכרת את עצמי כילדה בתשע בכיתה ה' בשנת 64, קרן הקיימת, הפרויקט של קרן הקיימת הייתה יודפת, אני הייתי נציגה של בית הספר שלי, וכל הסיפור של קרן הקיימת, כל התרומות בשנת 64, של כל בתי הספר בארץ, היה יודפת. ומה עשו ביודפת? בתור מומס כנראה, אז הקימו אותה, אמרת שבשנות ה-60 הקימו את המקום? זה מושב יודפת, כן. בעזרת הקרן הקיימת, כן. הקרן הקיימת שותפה גם למבצע סוס וגם להקמת המבצעים. תמיד יש המצפים שותפה. אבל לפני חודש בערך, בנווה שאנן, ניחום אבלים אצל חבר ומגיע בחור מצפת ומדברים, כל אחד מדבר, ואז הוא אומר, גם אני יערן, הוא מכיר אותו, אדון וייס מצפת, הוא כבר לפני פנסיה, והוא מספר לי שהם מחכים שירד 100 מילימטר גשם, כי לא ירד בצפון, רק בשבוע האחרון ירד מעל 100, בשביל לשתול ארזים, כי ארזים צריכים לפחות שהאדמה תהיה רטובה מאוד בשביל להיקלט. ארזים? ארזים, כי הם הגיעו למסקנה שהאורנים בכמה שנים האחרונות, לא, גם השלג הורג אותם בעצם, שובר אותם וזה לא בריא. עכשיו, האורנים, אני מחבר את זה גם שוב, דיברנו היסטוריה וציונות, אני קורא לו העץ הציוני. עץ חלוץ. או עץ החלוץ. באו ואומר, יאללה, ליער את הארץ, ארץ כחולה, הקו הירוק, ניתה, מה העץ הכי טוב מהר? אורנים. מה אחד? איפה היער? אני יודע יותר טוב ממני, יותר מקצוע ממני. כל האזור הזה שלו. אבל, אוקיי. רק של אחד. של אחד. אחד, זה הזוי. באמת. מה זה אחד, לא? מפעל, כן. וקיצור, גילו שהעץ הזה לא טוב, הוא גם אגואיסטי, הוא לא נותן לשום דבר לצמוח, הוא משנה את כל אזור המחיה מתחתיו, שגורם בעצם לשינוי של כל האזור שמסביבו, וגם בעיה זואולוגית עם החיות, מגיעים יותר חולדות לאכול את ה... שתייצרו בעלים שלו, ואז מגיעים יותר נחשים. בקיצור, אני יודע שהיום לא נוטים אורנים כמעט, אבל מעט מאוד, מעט מאוד. הוא אמר לי שנוטים מעט. יש אורן קנרי בנחל קטיה, זה ניסיון של אורן אחר, אני יודע. לא חשוב, לא ניכנס לזה כל כך, אבל כן, לא ניכנס לזה, אבל אם בסיור הבא בקרם עזרת השם, אפשר לראות שגם האורן כל כך אגואיסטי, שאחרי השריפה הוא תמיד גודל ראשון. יחסי, נובד וישר זה, והיום נותנים את העלונים, יש פה חרוב עלונים, אלא ארץ ישראלי בעצם, לצמוח לבד. אבל כן עושים שתילות יזומות שלהם, זה לא שהם מחכים. לא, נוטים, אבל הרבה פחות. פשוט המשתלות אין להם את השתילים האלה, הם לא הכינו את זה. טוב, אנחנו נתקדם קצת לשביל, לכיוון נקודת פריצה. סליחה? אחד המערות של יודפת, אחת המערות. ניכנס, יש עוד מערות ששם באמת רשום מה קרה בכל, מה נמצא. כנראה שפה לא התגלו ממצאים ולכן לא רשמו שום דבר. נכון שיש פה חציבות. של המטר וחצי.